מקווה שאצליח לספר לכם את הסיפור שלי ושל החברים שלי שאיתנו, חלקם גם לא, ב3 דקות. חשוב להעביר שאני לא ראפר או משהו כזה, כותב מה שעל הלב. מקווה שתאהבו. 6 בבוקר, 7/10, מתעורר מאיזה רעש פתאומי של הפצצות, מהר מאוד מתחיל גם יריות, ובחיים אני לא אשכח איתם מערות הפיצוצים, נשבע שלא היינו מוכנים. הבני זונות תפסו אותי בתחתונים שמחת תורה, שמחים, מודים לאלוהים, למחרת רובנו כלל לא בחיים. עברה חצי שנה, מרגיש כמו שבוע, אין יום אחד שלם שאין בו געגוע ותסכול, על איך אני מספר את הסיפור, ולמה פאקינג מחבלי חמאס עברו את הגבול. נלחמים במיגונית 5 שעות, מתחננים שכבר הגיעו הכוחות ויחלצו את הפצועים, החברים שמדממים מתפללים לאלוהים ובום, פיצוץ חזק של רימונים, חבר אחד נופל אבל אני לא מתבלבל, הערנות נמצאת בשיא בדיוק מולי יש מחבל, מציקו אני מוותר בבית, יש לי משפחה בקשר מול התצפי ושומע אותה בוכה, תהיה חזק לי היא אומרת, היא לא מוותרת, היא הייתה תצפיתנית היום למעלה מלאכית, בחוץ צחות בערבית זרוקים רימון למיגונית, והשכנים של אלוהים. אני נשכב, אחרי ספה קטנה חסר אונים, יד על הראש ממש חזק ומתפלל שמע ישראל, כדור חולף על יד הראש ממש קרוב ולא פוגע, אז הבנתי ששומר עליי האל. החברים סביבי כמעט כולם פצועים, אבל מוצאים פתאום כוחות לרוץ ישר לתוך החדר. אני רץ ומתפלל שלא יפגע בשום כדור, מתחיל לחשוב קצת על המוות אך מבין שזה אסור, לא רואה כלום בעיניים, רק להגיע בשלום, נותן סתירה קטנה בלחי, מתפלל שזה חלום. אני רואה את הפלוגה נכנס מהר לתוך החדר, נכנסים מהר כולם ומוודא שהם בסדר, אני בשוק, בכלל לא מעכל, לוקח את המפתח ומהר מאוד נועל, חושב על נאוריי שאת כל הקרב תפעל, ואין הסבר על איך זה לראות חבר נופל. מסיבת הדמים ברעים שבה נרצחו מאות חולים, ואחד האנשים שהגיעו לאותה מסיבה הוא נועם כהן. אחרי ראשון לציון, נועם נכנס תוך שניות בסרט אימה, הוא היה אחד הצלמים ילד באירוע הזה. חייו ניצלו 3 פעמים. 6 בבוקר, 7/10, מתעורר מאיזה רעש פתאומי של הפצצות, מהר מאוד מתחיל גם יריות. בחיים אני לא אשכח את המראות הפיצוצים, נשבע שלא היינו מוכנים. הבני זונות תפסו אותי בתחתונים שמחת תורה, שמחים, מודים לאלוהים, למחרת רובנו כלל לא בחיים. היום נשאר רק זיכרון, היו לך חיים שלמים, נפלת כילדון, והסיבה שאני נשארתי בחיים, לספר לכם את הסיפורים של כל החללים. הקרבות החברים מאותו יום לא יוצאים לי מהראש, תמיד מבקרים אותי בחלום. אתם איתי בכל מקום, מסתכל על השמיים ורואה אתכם פתאום.